היי בנות, אני איריס, והיום אני אראה לכם בעצם את הסקירה שלי על כל מה שקניתי בביוטי קר. אני מסדרת את זה לפי הסדר, מה אני יותר אוהבת ומה פחות אוהבת. אוקיי, אז שני הדברים שאני מאוד מאוד אהבתי אלה המעגל ריסים של ביוטי קר, שעלה 3.20 אני חושבת, כי אני זרקתי את הקבלה בטעות, אז והמסקרה לריסים שקופה, מספר 02. אני מאוד אהבתי את זה, אני שמה את זה בתיק האיפור שלי, שדרך אגב גם הוא מביוטי קר. לא הראיתי אותו בסרטון הקודם, כי זה כאילו לא כל כך משונה, אבל גם את זה קניתי מביוטי קר, זה חמוד כזה לקיץ. זה מלא בפסים כאלה חמודים ומתוקים, אז אהבתי את זה. וכבר עכשיו שמתי את זה בתיק האיפור שלי, אני לא יכולה ללכת בלי זה. זה המעגל ריסים באמת מעגל ורואים הבדל ושינוי. והמסקרה השקופה, לנו בבית ספר לא כל כך מרשים ללכת עם מסקרה, אז מצאתי תחליף שהוא המסקרה השקופה, שזה זה, שכבר כאילו אתם יודעות. זה מעולה וזה נראה טבעי וזה כל כך יפה, אני מאוד אהבתי. אוקיי, אז הדבר הבא הוא שאהבתי זה המסרי גבות. מספר C, לא יודע איזה מספר C, אני מקווה שאתם רואות. C, כאן. שוב C. פה. רגע, הבאתי את העכבר. שהוא באמת מסרק ממש טוב, מאוד אהבתי אותו. הדבר הבא שמאוד מאוד הפתיע אותי זה המסרק להחלקה, שהוא כאילו הוא משפר את זה כל כך שונה, זה באמת מחליק את השיער כמו בתמונה. כבר פתחתי אותו, אז החלטתי לשים אותו עוד פעם בקופסה כדי שתראו איך הוא נראה. בדיוק כמו בתמונה, זה עושה את זה ממש ממש חלק. אני אעשה סרטון עם זה ואני אגיד לכם. אני כאילו ותראו, זה מחליק מעולה. כל פעם שבאתי לביוטיקר אני אמרתי, אני אקנה את זה, טוב נו לא, אני אקנה את זה בפעם הבאה. טוב שקניתי את זה, זה הדבר הכי טוב בעולם. הדבר הבא שמאוד אהבתי זה ההגמי. עכשיו, אני הראשונה בבית ספר שלנו שבאה עם זה. וכל הבנות שלי בכיתה שאלו אותי, מה, מאיפה זה, איזה בושם שמת, וישר אני אמרתי להם, זה מביוטי קר, הם חשבו שזה עולה איזה 300 שקל. ויום אחרי זה אני קולטת את כולם עם ההגמי בבית ספר שלנו. זה בא ככה כאילו, בקופסה הזאת, כדי שזה ישמור על זה. זו קופסה כזאת מפלסטיק קשיח. אם זה יהיה מפלסטיק זה יישבר מניסיון, כי אחותי קנתה את הקיסמי. לא אהבתי את הקיסמי, לפי דעתי הוא די מסריח. אבל אחותי קנתה את הקיסמי ופשוט שמה את זה בתיק שלה והוא נשבר. אז כן. ואת כל הקניות אני קניתי בביג אני חושבת. כן. נראה לי. הדבר הבא שמאוד אהבתי זה האודם מספר 39 של ביוטי קר, שהראיתי לכם אותו בסרטון הקודם. וזה. אני אעשה לכם ספוט שלו. צריך לשים אותו רק כמה פעמים ככה, וזה כבר אמור. רואים נצנצים, רואים יותר יופי, לפי דעתי, אני אהבתי את זה ממש.
זה גם מסתדר יפה על השפתיים, זה לא עושה אותם מבריקים, כמו הבושם, כמו הליפגלוס, האודם הזה, שהוא מספר 36, זה 39 טוב, וזה 36 שהוא גרוע. הוא נותן ברק כאילו לפי דעתי שהוא לא ממש יפה, הוא נראה כאילו הוא כסוף על השפתיים, וזה מוזר, באמת שזה מוזר, אני אנסה שם ספוט שלו. ככה הוא נראה, וכאילו גם אם עושים ככה, אז עדיין. בהתחלה אני חשבתי שהברק הזה יהיה יפה ולא ישפיע, אבל אני מה זה טעיתי עם זה 39 שזה הטוב, וזה זה. אני לא אהבתי את זה. אם אתם רוצות שאני אעשה לכם משהו עם האודם הזה, אז תרשמו לי למה אין לי מה לעשות איתו. אז אם אתם רוצות שאני אעשה סרטון עם זה או משהו, תרשמו לי למטה. הדבר הבא שאהבתי זה הליפגלוס פן. אני קניתי את מספר 03. עכשיו הוא מתיישב מהמם על השפתיים. אני קניתי בערך בגוון של השפתיים שלי. אני מאוד אהבתי את זה. זה מאוד נוח וקומפקטי ואפשר להכניס את זה. אפילו לתיק האיפור הקטן שלי אפשר להכניס את זה ונשאר מקום. מאוד אהבתי. עכשיו הדבר הבא אני חצי אהבתי, זה הליפגלוס מקצועי דו צדדי עמיד במיוחד. תכלס אני באתי רק בשביל זה לביוטי קר באותו יום, ואני די הצטערתי, באמת זה מאוד אכזב אותי. זה יפה וזה נשאר להרבה זמן, אבל אתה אוכל, שותה, יורד. אני עשיתי כבר ניסיון אחד ששתיתי וזה היה על הכוס, זה נשאר על הכוס, הייתי איזה חצי שעה ככה, הגזמתי. הייתי איזה שעה וחצי ככה ושתיתי וזה נשאר על הכוס. ופעם אחרת הלכנו לסבא וסבתא שלי ואני הפרתי את אחותי עם הליפגלוס הזה, ואני לא יודעת, אולי זה הצבע הזה ספציפי, אבל אני מדברת על זה. והפרתי אותה והיא אכלה בורקס והיא אכלה ושתתה ולא נשאר מזה כלום, כאילו באמת שכלום. ואולי זה רק הצבע הזה, אבל אני די התאכזבתי, אפשר להגיד. זה נחמד אם אתם לא רוצים שזה יישאר לכל כך הרבה שעות, אם אתם רוצים זה יישאר ל3 שעות זה יישאר, אבל יותר מזה 3-4 שעות זה יישאר, יותר מזה אני לא מצפה. ולדבר שאני הכי שנאתי, כל אלה כמעט הרוב אני אהבתי, חוץ מזה. איך שפתחתי את זה, איך שהורדתי את הפלסטיק פה על המברשת, דבר ראשון היא לא הפסיקה להוריד שערות, שטפתי אותה, היא ממשיכה להוריד שערות. זה דבר ראשון. דבר שני, זה כל הזמן יוצא לי, איך שקיבלתי את זה, זה יצא וזה ממש מעצבן אותי. אני דווקא ציפיתי מזה לדברים טובים, אבל כנראה שציפיתי יותר מדי. יחסית למוצר זה בסדר, אבל אותי זה מאוד עצבן ואני שנאתי את המוצר הזה. אני לא אקנה יותר אף פעם, אני לא יודעת מה אני עשיתי. טוב, אז אני מקווה שנהנתם מהסקירה שלי, ונתראה בסרטון הבא. ביי!